לא, אתה אומר שהמחשבות הן מופיעות ואין לנו שליטה. אבל כשאנחנו מתרכזים במשהו, למשל ללמוד איזה נושא, או לעשות איזושהי עבודה, או לחשוב על איזושהי סיטואציה שקרה, זה לא המחשבה אני, לא אנחנו, המחשבה אני שמושך מחשבות מהמאגר האינסופי, התבנה, או כל מה שאנחנו דיברנו. אבל אין שום... יש איזשהו כוח, זה לא שקורה לנו לפעמים מחשבות, אלא אנחנו באיזושהי סיטואציה שאנחנו עושים אולי אסוציאציה או מחליטים ללמוד משהו, אז מתרכזים ומושכים מחשבות לכיוון מה שאנחנו לומדים. אני לא יודע מה החוויה אצלך, אני התכוונתי ללמוד משהו, באתי ללמוד זה חלמתי. אני אמור ללמוד את זה. טוב, אני אהיה לגמרי קשוב, פתאום אני בכלל... ופתאום אני קמתי, הלכתי, אבל שכחתי מה אני לומד בכלל. טוב, אני אחזור ללמוד עכשיו. היום ממש מבוקר. או ואם אתם הולכים רחוק, אז טוב, אני אתבונן על הנשימה, כאן. אני אשים לב לנשימה. ושיט, חלם, חולם, חולם. אוי, אוקיי, חוזר. אוקיי, עכשיו אני... תראה, אני מדבר על עצמה, אני ממש ממש מרוכז עכשיו. על מה? עוד פעם על המחשבות, על תשומת לב, לא על התחושה. אוקיי, נחזור לתחושה, פתאום אני מתחיל שאיפה, נשיפה. אני מה זה מרוכז? אני כבר מדבר, בכלל לא נוכח עם השאיפה, נשיפה. אני שם לב לנשימה, פתאום הנשימה אצלי משתנה, כי אני מתערב שם, אני עושה מניפולציה גם שם. בלי שאני חושב. פתאום עצם התשומת לב שם, טיק, משנה את הנשימה. אני גם מתערב שם. אז... אוקיי, אנחנו מזהים ש... אני חושב שאני יכול לשלוט בתודעה. באופן חלקי. כמה חלקי? בוא נסתכל. יש טענה שאם אני שם את עצמי באיזושהי סביבה מסוימת, אני מייצר מחשבות מסוג מסוים. אם אני אשים את עצמי בחברה של פושעים, מחשבות שלי יהיו על פשע. אני אשים את עצמי בחברה של אוהבים, מחשבות שלי יהיו על אהבה. אז האם אני יכול? זאת השאלה, אני אשאל. עד שמישהו ירגיז אותך בחברה הזאת של אהבה, ואז אתה תשרה אותו. בסדר, עד שהוא ירגיז אותי, בואו נסתכל רגע. האם אני יכול באמת, השאלה שלי, אם אני באמת... מי זה ששם אותי בחברה הזאת או בחברה, אני מקבל החלטה לשים את עצמי עכשיו בסביבה כזאת. החלטתי לבוא לפה לתרגל, אני רציתי לשים את עצמי בחברה של מתרגלים. אז מי החליט? נכון, אבל מה לעשות, החלטתי. אחד שאני אחליט משהו אחר. מה הסיבה להחליט לשים את עצמי בחברה של מתרגלים במקום להתעניין בעצמי? עצמי לא מתרגל, הוא לא בחברה של אף אחד. כן, אבל זאת לא השאלה. בוא, אני לא יודעת ש... מי זה שהחליט? מי החליט להביא את עצמו הנה עכשיו לשבת פה על הכיסא הזה כדי לשמוע את מה שיש לך להגיד? מה יש לי להגיד? אני בשביל זה באתי, אם הייתי יודע, לא הייתי בא. לא בשביל זה באת. בכל זאת, מי זה שקיבל את ההחלטה? בוא נסתכל. התשובה אינטואיטיבית זה אני, כאילו, ישבתי בבית, החלטתי שעכשיו אני מעדיף, הדבר שאני הכי מעדיף לעשות אותו זה להיות פה. אז המחשבה הופיעה לפני שהחלטת? או היא החלטת ואז היא הופיעה? החלטתי זאת גם מחשבה. המחשבה של החלטת היא פשוט הופיעה? כן. איך בימים אחרים אותה מחשבה לא הופיעה? היה תרגול. בוא תסתכל קרוב, זו שאלה היא לגיטימית, היא שאלה גם נהדרת. מה באמת החוויה? יש לכם ללמוד את עצמכם, זה אומר להתבונן פנימה, עמוק, לראות את כל התנועה של המחשבה ולראות את עצמכם מעבר למחשבה עצמה. אז בואו ניכנס לדינמיקה. בעצם קיבלתי מייל, ובמייל ראיתי שביום שלישי בערב בשעה... המייל הזה הגיע אתמול, וראיתי שביום שלישי בערב בשעה 7.
יהיה תרגול, ואמרתי, אוקיי, אני אסדר את היום שלי כך, שאני אהיה פנוי להגיע הנה בשעה 7. אוקיי. אז לכאורה, אחרי שקיבלתי איזושהי אינפורמציה מבחוץ, קיבלתי החלטה. אז מה שאנחנו יכולים לראות, המנגנון, כשהתודעה יוצאת החוצה, כן, והיא תופסת את האובייקטים של העולם, היא עכשיו מתחילה להיות או בתגובה לאובייקטים, או זה מייצר לה מחשבות סביב האובייקטים. נכון? כי אם לא היה מגיע המייל הזה לעולם, אז לא היו מחשבות נוצרות סביב הדבר הזה, כי זה מבחינתך לא היה קיים. זה אומר, המייל הוא עורר מחשבות מסוימות סביב משהו מזיכרון. עכשיו, זה שאתה רצית לבוא הנה, זה כי בעצם זה מה שאתה הכי רוצה, לא? כן, שומע מה שכן. זה להחזיר את התשומת לב לעצמך. כן. אז יש כבר לתודעה, הבנה, אינטליגנציה, שאם היא תמשיך לצאת החוצה, היא לא מחזירה את התשומת לב לעצמך. וזה מה שהיא בעצם מחפשת. היא מחפשת למצוא את האמת בשביל להתנוסס. אוקיי. בגלל זה היא נצמדת לרצון. וכרגע היא גם עדיין מחפשת את האובייקט. איזה אובייקט? תרגול, אלון, ספרים. היא משתמשת באובייקט בשביל להתעורר מעבר לאובייקט. כי כל עוד היא נראית אובייקט, אז בעצם היא מחפשת אובייקט, נכון? ואז דרך האובייקט הזה משהו קורה לה ואתה נמצא מעבר. ואז אם יש זיהוי של זה, שזה אינטליגנציה יותר גבוהה, בעצם התודעה היא כמו כלי שרת בשביל האינטליגנציה הזאת. זאת התשובה שהיא נותנת כשאני שואל, אתה חווה שקט? ואתה אומר, כן. לא התשובה היא שאני מתעניין. בידיעה העצמית. התשובה מופיעה בתוך עצמך. לא בשביל שאתה, you'll inflate אתה תנפח את האני שחושב שהוא נפרד. בשביל שיהיה זיהוי אותנטי של זיהוי, ידיעה, והמחשבה מדברת בשם העצמי. רק העצמי הוא רק שפה אחת מכיר. והיא לא שפה מנטלית. גם בכתבים אתם תראו שהאדם המשוחרר מדבר מנקודת המבט של העצמי ולפעמים מנקודת המבט של הבורות. הוא כל פעם זז משתי הנקודות, זה המחשבה. רק הזהות שלו מעוגנת בעצמו, לא בשום נקודת מבט. זה אומר, הוא לא שואב את ההזדהות של עצמו מהמחשבות, מעולם המנטלי. והמחשבות הן פשוט נאות. גם הנאור יש המחשבות ש עולות בו גם מחשבות?
מנקודת מבט של אני גוף פיזי, האדם הנאור נראה לי כגוף. מנקודת המבט של עצמך, אין אדם ואין נאור, יש רק עצמי. אז זה נראה כאילו יש הביטוי של העצמי דרך התודעה והגוף הפיזי. אז זה אמנייטינג, זה אמנייטינג, זוהר, מקרין. עצמי מקרין דרך פורם, דרך צורה. הם מדברים בסתירות, אני אומרים, הרבה פעמים הם אומרים, הייתה בי מחשבה של זה, ומצד שני, קייטי אומרת, 20 שנה כבר לא חשבתי. היא אומרת, הייתה לי מחשבה, אני אוהבת את כל המחשבות שלי, אבל 20 שנה לא חשבתי. אז זה כל פעם נקודת מבט חשבה. גם החוויה זה שלעולם מה הייתה לי אפילו מחשבה אחת. גם לאף אחד מכם, אפילו פעם אחת לא עברה בתוך עצמכם מחשבה אחת, אתם לא זזים לעולם. שום דבר לעולם לא קרה. ואז אני אגיד, הנה, אנחנו יושבים פה. רק למי אני מתייחס? האם אני שואב את הזהות שלי מאני, מי שאני מדמיין את עצמי, כתמונה מנטלית? או האם אני בכלל זה שמעבר לתמונה מנטלית? נקודת מבט אחרת לשאלה שלו, זאת אומרת, נקודת המבט של אני רוצה לנכס לעצמו את ההחלטה ואת את המחשבות. אני חשבתי לבוא הנה ואני החלטתי. נקודת מבט של החקירה, המחשבות באו לבד. נקודת המבט של המוחלט, זה בכלל לא קורה ממילא. לא באת לכאן ולא כלום. הרי מה המחשבה אני עושה? נניח החלטת לבוא. כמו שהחלטת לעצור חמש פעמים ביום. אם נסתכל מה באמת קורה בתוך כל אחד בהכי דיוק, מה הופיע? מה הופיע קודם, המחשבה ואז הניחוס, או הניחוס לפני המחשבה? המחשבה. אז אם נסתכל על החלטתי, מה קורה כשאתה לא יודע מה להחליט? מה אתה אומר? אני לא יודע. ואז איך קורית החלטה? קורית מצב? איך היא קורית? מגיעה לשום מקום. איך היא מגיעה? המחשבה. איך היא מגיעה? כשאני אומר שאני החלטתי. או כשמגיעה קודם המחשבה, בכל זה לא, אני החלטתי. נכון. המחשבה מופיעה, ואז המחשבה אני, היא המנחסת, אומרת. אני החלטתי כי אני וכל המחשבות הם חלק ממני. הם שלי. זה אומר, כל מחשבה שהופיעה היא שלי, זה אני, אז אני החלטתי אותה. ואותו דבר על זיכרון. אתה לא מצליח להיזכר מה שאני לא זוכר, יום, איך קראו לבחור הזה? פתאום, טק, המחשבה הופיעה. נזכרתי. לא, זה לא אותו דבר, בדיוק כמו החלטה. הכי מצחיק,